חדשה. זאת הדירה, ככה היא נראית בהתחלה. זה המטבח לפני מה שנעשה. פה יש לנו גם שירותים קטנים. פה אסלה, אתם רוצים לראות אותה, כי הולכים לבטל את זה. פה יש לנו חדר. ופה יש לנו שירותים, אין עכשיו תאורה. אותו משתים. אז התחלנו לשבור את התחלנו לשבור בעדינות. ראינו, שברנו מסביב לנקודות חשמל, לצינורות, גילינו אותם. ואנחנו עכשיו מתחילים לנקות את הפסולת. אני מנקה. אנחנו מנסים שיהיה לנו כמה שיותר עבודה נקייה, שנראה את הכל. כי במיוחד בעבודה הזאת אתה צריך לדעת שאם אתה שובר יותר מדי חזק, אתה יכול לשבור משהו ומתחת יהיה איזה צינור חשמל, צינור גז, צינור מים. כל אנחנו עובדים כביכול בכוח, אבל עם הרבה עדינות. ובדיוק גם איפה שאבא שלי נמצא עכשיו, גילינו צינור גז. אז עבדנו לאט לאט בעדינות, כמו שאנחנו יודעים, גילינו וחשפנו אותו. וגם את הקרמיקות, אני לא יודע אם ראיתם, אבל עבדתי עם מכונה, עברתי על כל החריצים של הרובע, כדי שנרים את הקרמיקה שהייתה חתוכה בגלל האי, שלא לפגוע בקרמיקות השונות. כמובן חברים, כל מי שצופה בנו עכשיו, בבקשה, שימו לייק ותנו סאבסקרייב. אבא, אני לא שם לי סאבסקרייב. סאבסקרייב! איך? סאבסקרייב? הבנתם. גם פה אנחנו פירקנו את הדלת, אבל פירקנו אותה כמו שמרכיבים אותה, כדי שאולי נוכל להשתמש בה ולחסוך כסף ללקוחות. עכשיו אני מפריד את המשקוף העיוור עם מולטיטול. אני מנסה כמה שיותר לחתוך קרוב לרצפה. מנתק אותו. כבר הוצאתי, לא צילמתי לכם את כל הקרמיקה מהשירותים. הוצאתי כמובן את האסלה ואת הכיור. עכשיו מתחילים לשבור את הקירות. גם את הקיר הזה וגם את הקיר הסמוך לו מצד שמאל. אנחנו מגדילים, זה במקום, אנחנו הולכים לבטל את השירותים האלה. זה הולך להיות סוג של משרד בשבילם. אז גם פה ניקינו בזהירות את הקרמיקה ופינינו את הקרמיקות שהיינו צריכים שהיו חתכות. הנה, עכשיו אני אפרק גם את הצד השני. עכשיו הגעתי לפרגולה. פרגולה עשו שם איזשהו חדר פנימי. קומבינה מכוערת, זה היה מלא רטיבות והדביקו לוחות גבס על הקרמיקה הזאת. זה לא קרמיקה, אני לא מבין גם איזה אבן, זאת אבן נורא מתקייף, כל הבניין מבחוץ. האבן מתפוצצת מהחום. והדביקו את זה מסיליקון ומסמרי דפיקה. אז עכשיו אני קילפתי את כל הלוחות גבס. ועכשיו אני מתחיל לעבוד על לנקות את הסיליקון. ועדיין נשאר סימנים. לקח המון זמן. הבאתי סוג של דיסק, מברשת ברזל שמתחבר על הדיסק. והבאתי טינר והתחלתי ממש לשפוך ולמרוח על הסיליקון שנשאר. ולעבור עם הדיסק. וזה עזר, זה ממש הוריד את זה. אבל אני אצטרך לעבוד על זה עוד קצת. קיצור, יש הרבה עבודה על הדבר הזה. וגם אנחנו צריכים לסגור את החורים מהמסמרי דפיקה האלה שעשו נזק. בוקר טוב אנשים, כמו שאתם רואים אצלנו, יום ראשון היום, שעה 11. והיום אנחנו מנסים לפרק קרמיקה פה, בלי לשבור אותם, כי אנחנו צריכים לשמור קרמיקה. אז אנחנו עכשיו. אתה תהרוס כל סרטון? אני עושה איזה 100 סרטונים ביום, וכל פעם מחדש הוא שוכח שאי אפשר לדבר באמצע. מבטחות של האוטו בלי לדבר באמצע. אנחנו עכשיו הולכים לנקות את הרובוט מסביב לכל אריח. ואחרי זה, אני ראיתי סרטון בעבר, שלחתי את זה לאבא, הזכרנו בזה עכשיו, שחיממו את הקרמיקה עם להביור, זה ממש התנתק. אנחנו הולכים לעשות עם זה עבוד, תשמעו, אנחנו עובדי עצות עכשיו, אנחנו מנסים ממש בעדינות ולא כל כך הולך, אנחנו צריכים להציל איזה 1-2 מתוך איזה 10 כבר. בקיצור, אנחנו צריכים לעבוד בעדינות ואנחנו מנסים שיטות חדשות, ואם זה עובד,
וואו, זה יהיה מטורף. אז התחלתי ממש לנקוד את הרובע, אחד אחד מכל הקרמיקה שם, ואז לקחנו אותה לאוויר וחיממנו, אבל לצערי זה לא עבד. עכשיו תראו, אחד זה עבד, אבל גם הלך נורא קשה. המשכנו לנקות ולנסות, ולא הצלחנו, נראה לי יוצאנו עוד אחת שלמה, אבל כל השאר, זה לא עבד פה ספציפית, אני עדיין לא יודע, אני עדיין מאמין שזה יעבוד, אבל פה זה לא עבד. עכשיו עברתי לחדר השני, שם התחלתי לחצוב ולגלות את החשמל, כמו שאתם רואים בעדינות, כדי לא לפגוע בצינורות. שוב, הכל זה כאילו צריך הרבה כוח, אבל אתה חייב לעבוד עם עדינות. חייבים לזכור שאתה לא יודע מה יכול להיות לך בקיר, אז הכל בעדינות. פתחתי את כל החשמל שהיה שם, שם 2 נקודות כוח, שבעצם היו לכביסה ולמעבד, שנעביר אותם לפה. עכשיו יש פה את הארון הזה, שגם יש פה את הארון הזה שאני מפרק עכשיו. אנחנו הולכים לקחת מידות, לעשות חיתוך עם דיסק גדול, לפתוח פה פתח לדלת, לפרק את כל הריצוף. מקווה שאני אספיק את כל זה היום. זה עלה, בוא נמשיך לעבוד. אז כמובן ששאלנו אותם אם הם רוצים לשמור את הארון או לא, כי כמו שאתם רואים שבאתי אותו כמו חרבו דרבו, לא חסכתי עליו, כי אפשר להציל אותו ואפשר, כמו שחיברו אותו אפשר לפרק אותו גם, ואז אפשר להרכיב אותו מחדש, אבל לא עשיתי את זה. מנו הדלת, לא יודע אם רואים את זה. אנחנו עכשיו נעבור לחלבן לדיסק הגדול, כמו שאתם רואים פתחנו, ונטה, שאתה מנסה לשאוף כמה שאתה עבר כדי לעשות מלא, אבל תסגור את הדלת ולעשה את זה כל דבר. ולחתוך את הצורה של הדלת, ואחרי זה נעבור עם הפטישון, וככה נולד לדלת. אז אחרי שאבא חתך ועשה לי חריצים לכל אורך הדלת שתהיה, אז עכשיו אני בא עם מפתח ארוך ואני נותן כל 20-30 סנטים פור, פנס, ואז או שאנחנו נבוא מאחור וניתן דיסק גם מהצד השני, או שלאט לאט נשבור ונראה אם זה נשבר קל. אז אחרי שסיימנו לנקות את הפסולת, התחלנו לנקות את הרובע בעדינות שוב, ואז עלינו על איזושהי שיטה והצלחנו להשיג כמה קרמיקות. טוב, אז אחרי הרבה זמן דפקנו ביחד, ניקינו את כל מה שהחתיכה הזאת, יש לנו חתיכה אחת. כמה אנחנו צריכים? 1, 2, 3, 4. שזה 10 חתיכות, 12 חתיכות, אולי גם לפה למים. לא, פה אנחנו נעשה חדש. אנחנו לא נעשה פה. די, תראה איזה מלחמה. רק בשביל להציל אותה מהסלון נעשה את זה. יש לנו הרבה עבודה. אתם רואים, אנחנו ממש מפרקים אחד אחד, אבל גם, זה לא יוצא ככה, זה לא מוכן עוד. אתם רואים, זה יוצא עם כל החומר מתחת, שעדיין דבוק אליו. אז אחרי שפירקנו את זה, אנחנו צריכים לקחת אחד אחד. אנחנו לקחנו שפכטל דפיקה, ובעדינות מגרדים את הבטון שהיה דבוק, וככה אחד אחד עוברים. לקח הרבה זמן, קצת התייאשנו, אבל בסוף הצלחנו. נמשיך בוולוג הבא לרצף ולעשות את כל החשמל ועוד הרבה דברים, אז כל מי שרוצה לעקוב, שילחץ על הסאבסקרייב בטן, ויאללה, ניפגש בוולוג הבא. קיצור, אנחנו חושבים לכם... קאט.